האולפן הפתוח, ערב טוב מירושלים, בירתנו הנצחית, בירת ישראל הנצחית, ירושלים השלמה, כאן בערוץ 20, האולפן הפתוח. יום ראשון, תוכנית ראשונה לשבוע הזה, יחד איתכם עם דפי הפייסבוק של חדשות 04, 04 וערוץ 20, ספר הפנים, בסדר, הפנים. ספר. יום ראשון זה ספר הפנים. גם יום שני, שלישי, רביעי, אבל ערב טוב. ערב טוב, עורך דין ארי שמאי. ערב טוב, ערב טוב, ערב טוב מירושלים, בירתנו הנצחית והמרוחקת. איך הייתה הנסיעה מתל אביב? לפה אגב, איזה תנועה, הייתה תנועה? תראה, הייתה תנועה יותר מאשר בחודש האחרון, אבל בסדר. ואני לא אגיד לך כמה אנשים היינו ברכב. אל תגיד. בסדר. אתה לא צריך להגיד לי, כי אני יודע. הכל בסדר. אבל אני לא אגלה. אבל המשטרה לא יודעת. המשטרה, דרך אגב, המשטרה עצרה אותנו, כן, לאן אתם? בדרך לערוץ 20, שוטר נחמד עם כיפה שחורה, בבקשה, תעברו. לא ספר. אתה רואה? לא ספר. למה אתה סתם מפיל אותו? שוטר נחמד, למה? לא אמרתי ג'ינג'י, משקפיים וחולצה של שגב. לא יגיעו אליו, כי יש הרבה שוטרים נחמדים. נכון. עם כיפה. כל מי שמצטרף אלינו ערב טוב, וגם כותבים לנו כבר על ההתחלה, כאן אנחנו מדברים על, אולי נתחיל דווקא עם זה, עם המחאת העצמאים, אני לא אקרא לזה מחאת העצמאים, כי אני לא מסתכל, אני לא מתייחס דווקא למחאה הספציפית, אלא למצב הזה. המצב הזה הוא לא פשוט. המצב לא פשוט, אבל בעידוד הספסוף המחבל או תקשורתי באולפנים, מחממים את היצרים בכוונת מכוון של העצמאים, תופסים איזה חמום מוח, שמים לו מצלמה מול הפנים, ואז הוא מתחיל לצרוח ולנבוח, וזה מובא כמובן בחדשות והכל, כדי להראות שהממשלה כביכול לא מתפקדת. ובכן, תראה, אנחנו בסגר מלא 3 שבועות. עכשיו, אני לא מקובל עליי בכלל, שבגלל, וזה הולך להיפתח בשלבים, לא מקובל עליי שכמה שבועות של סגר יהרסו את כל, או רוב, או חלק משמעותי כלשהו, מחצי מיליון בעלי העסקים העצמאיים. בתיקון אחד, יורם, מקובל עליי, לא קונה את זה, אני מסכים, ברור לי לגמרי שיש עסקים שיפגעו, אבל כשקורה אסון, עוד לא המציא אף אחד את הפטנט, כשקורה אסון, וכשסוגרים את המדינה כולה, זה אסון, כן? שאפשר לגמור אותו, בלי שאף אחד לא ישלם שום מחיר. אין דבר כזה. יורם, אתה צודק, מהצד השני של המשוואה, הוא דרכי היציאה מהסגר, והטלת מגבלות שחלקן לא הגיוניות. ועכשיו אני אגיד לך, אף עסק כמעט לא מפסיד מזה של 3 שבועות, 4 שבועות סגור, אבל מסעדה, שבמשך 4-5 לא מפסיד, לקרוס לגמרי לא אמור, אבל מסעדה שבמשך 4-5 חודשים תהיה סגורה או תוכל לקבל רק 30%, כן, מקהל הסועדים בגלל רגולציות מטורפות לא הגייניות, זה עלול להמית נזק בלתי הפיך על הרבה מאוד בעלי עסקים. אז ככה, קודם כל אתה דיברת על מסעדות באופן פרטני, אז תראה, קודם כל, אני לא מעריך, אני יכול לטעות, אני לא מעריך שהמסעדות יהיו סגורות 4-5 חודשים. זה מה שאומרים עכשיו, וזה מה שמכוונים הפקידים על הבלרים. אני אתן לך דוגמה. תראה, מי שקובע בסוף, זה לא הפקידים ולא על הבלרים, אלא נתניהו. נכון. ואני לא רואה את נתניהו, אם שוב לא תהיה התפרצות, אם אנחנו נהיה במגמה שאנחנו היום, אם המגמה הזאת יימשך, אני לא רואה בחיים את נתניהו מאפשר תרחיש שיהיו לנו 5 חודשים מסעדות סגורות. הוא יותר מדי מבין בכלכלה, באיך להניע את המשק, במה קורה וכולי. הוא הרי הציל את מדינת ישראל בשנת תף שין סמך ג' 2003 למניין האקום הערלים, מקטסטרופה כלכלית שהייתה כולה תוצאה של פשע אוסלו, מלחמת אוסלו. כולם זוכרים את ההתפוצצויות פה, ברכבות, באוטובוסים, בכבישים, בכפרים, בערים, ברחובות, בקניונים, בכל מקום היו פצוצו. כן, מלחמת אוסלו, פשע אוסלו. וביטל את הפנסיה התקציבית אז. נכון. הפסיק אותה, אם היא לא הייתה מבוטלת אז ב-2003. בדיוק. אנחנו היום אוי ואבוי בגללה, אבל היינו אוי ואבוי בריבוע. נכון, נכון, בדיוק. ומה הוא עשה, הדבר הראשון שהוא עשה, כמעט הצעד הראשון, הפרטה. הפרטות, כן. הפרטה. אבל בואו רגע. ולכן אני אומר, נכון, נקווה. תראה, קודם הלכו עלינו אימים,
שהולכת להיות פה קטסטרופה של מגפה, שהרופאים לא יוכלו לתת את הטיפול משום שיצטרכו להחליט למי... זה בנימין נתניהו אמר, 10,000 מתים יכול להיות. הוא הראשון שהפחיד אותנו. ממש, אם לא נעשה את הפעולות שאנחנו רוצים לעשות. בדיוק, אם לא נעשה את הפעולות. אבל באולפנים אמרו שזה מה שהולך להיות. לא אם לא נעשה. כי מערכת הבריאות קורסת עוד לפני המשבר. שמענו אותם, אני ואתה ביחד. 5,000, צריך לפחות 5,000 יכולות הנשמה על ההתחלה. לא רק זה, ומערכת הבריאות הרי בקריסה עוד לפני, אז אנחנו צפויים לאסון שלא היה כמותו. ברור. כן? אז כמו שזה לא היה... לפחות אבל ייצרנו המון מכונות הנשמה, כבר לא יהיו חסרות אף פעם. אגב... גם היום עוד מר. אגב, זה הולך לייצוא. כן. למשל, בריטניה פנתה למדינת ישראל, הם מסתכלים על הטלוויזיה. למסכנים, פונים למסכנים. הם מסתכלים על הטלוויזיה כמונו, ראו שהתעשייה האווירית הולכת לייצר 500 מכונות הנשמה בשבוע. הם שם עם השירות ביטוח ממלכתי שלהם, הנוראי, עם השקעה של איזה 800 מיליארד סטרלינג בשנה, משהו כזה, התקציב המטורף של המקום המשוגע הזה, ה-NHS, זה נקרא באנגלית, והכל קורס שם. הכל קורס שם, והם פונים למדינת ישראל עם מערכת הבריאות הקורסת עוד מלפני, שיביאו להם מכונות הנשמה. טוב, עכשיו אני רוצה אבל רגע למקד אתכם בכמה דברים. כן. ובואו נסתכל גם על הצד של אלה שבאמת נגרם להם נזק, כי אין דבר כזה מישהו שלא מקבל משכורת חודשית, והוא בצרות לפני זה, שלא נגרם לו נזק. בואו נלך קודם כל לעצמאים, ונקרא לזה, תסכימו איתי, לעסקים הלא בריאים. עסק שלא הכין, לא מכין את עצמו ליום סגריר, לא מסוגל להתמודד 3-4 חודשים, הוא עסק לא בריא, כי הוא יכול קולם ליפול. בוא נשים את הדברים על השולחן. יפה. לא, כן, מי שלא מסוגל לשלם שכירות של חודש אחרי, הוא עסק לא בריא. לא, זה לא רק שכירות, זה הוצאות. לא, אם יש לו שריפה, הוא גמר את העסק. רגע, סליחה, יש דחייה של 3 חודשים, לא דחייה, ביטול. של ארנונה. ארנונה. ארנונה עסקית של 3 חודשים. אבל רגע, גם אותם עסקים, אבל גם אותם עסקים כאלה, מה לעשות, לא כולם מצליחים, ואנשים מתפרנסים, ויש כאלה שלא יכולים למצוא עבודה, אלא בצורה של עסק כזה. הם צריכים למשל לשלם על חנויות בקניונים, און תועפות בחודש, עם 40,000, 15,000, סכומים מטורפים של שכירות. עכשיו, מי שאין לו את ההכנסה הזאת, קורס. חודש אחרי הוא קורס, לא יעזור שום דבר. אז נכון שהם יכולים לקחת גם הלוואות, אבל זה יכול לסבך אותם יותר, ועוד דברים כאלה. אני שואל שאלה, אני רוצה לחדד את השאלה הזאת קצת יותר הלאה. שחררו עכשיו 90 מיליארד לטובת כל הסיפור הזה. למה לא לקחת מהכסף הזה? מדינת ישראל יודעת בדיוק כמה כל אחד מרוויח. אני לא מדבר על אלה בשחור, אלה בשחור בעיה שלהם. כן. אבל מדינת ישראל יודעת כמה כל אחד מרוויח. עצמאי יודעת מה הוא דיווח בחודשים האחרונים. תעשו מוצא של 3 חודשים האחרונים, תעזרו לו בחודש הראשון בסכום המלא הזה שהוא הרוויח. אני מדבר על אזרחים שיש להם רגע משכורות, אנשים רגע אנשים שהם רגע שנייה עוד משפט, מאבטחים, הציבור המבוגר הזה של ה-60 ו-70, החבר'ה האלה שחיים באמת בקושי בשביל התרופות ועוד כמה דברים, הם עובדים כמו מסכנים כל השנה בכל מיני עבודות קשות כאלה, בקניונים, במסעדות, הם מכירים אותם, אנחנו רואים אותם בכל מקום. מקבלים דמי אבטלה. דמי אבטלה זה לא שכר מלא. וגם עוד לא קיבלו. 80%. אבל גם עוד לא קיבלו. חבר'ה, עבר כבר חודש, הם לא קיבלו. בואו ננסה קצת לשים את הדברים על השולחן. יש כסף? תשלמו להם. אחר כך שהמדינה תסתדר עם הביטוח הלאומי, בואו תשלמו להם, מה הבעיה? חלק גדול מדינות אירופה נותנים יותר ונותנים יותר מהר. ואנחנו שומעים ממך כל הזמן שאנחנו התל"ג צמח, ואנחנו עשירים, ואנחנו זה. אני שואל אותך למה מדינת ישראל יותר קמצנית ממדינות אחרות. לא, אם אנחנו עשירים, זה בדיוק נקודה, לבוא ולהראות כמה אנחנו חזקים. קודם כל, בגלל שמדינת ישראל היא יותר קמצנית ממדינות אחרות, אז היחס עד המשבר בין החוב לתל"ג, הוא הטוב בעולם מכל המדינות המפותחות. אז הגיע הזמן. אז זה קודם כל. עכשיו, לא, תראה, לפרק הישגים כלכליים אפשר בשעה. נכון. ולהשיג אותם מחדש זה שנים. אם בכלל. אז, בדיוק. אז צריך מאוד מאוד להיזהר. עכשיו תראה, קח את ארצות הברית. תוכנית סיוע של 2.2 טריליון דולר. זה סכום שהמוח האנושי קשה לו בכלל להקל אותו. אבל לגבי תמיכה בעסקים פרטיים, הלוואות, שום מענק, הלוואות, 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 הלוואות. עכשיו פה אנשים אומרים, לא רוצה לקחת הלוואה. כלומר, אנשים רוצים לקבל מענקים
כמו במערב אירופה. עכשיו, אני לא, תראה, מערב אירופה, אני רואה את מערב אירופה. מערב אירופה היא בקריסה כולה במשבר הזה. במערב אירופה יש פי שישה, פי חמישה, פי ארבעה יותר אוכלוסייה מה שבישראל, ופי 100 ו-150 יותר חולים ומתים. מה זה משנה להקצת? לא, לא, אז אני אומר לך, מערב אירופה בשבילי זה לא דוגמה לכלום. זה מדינות שהן במובנים רבים ביותר פושטי רגל. פושטי רגל. צרפת, יש לה יחס חוף תוצר איזה 110%. איטליה, 150. ספרד, גם כן יותר מ-100. זה לא דוגמה בשבילי בכלל, מדינות אירופה. אתה יודע, אצלהם, הספסוף באולפנים תמיד היה אומר, אצלנו יש תפוסה בבתי החולים ממוצעת של השנה, 96-97%. בצרפת, בבריטניה, באיטליה, בפה, ושם, יש תפוסה של 70%. הרבה יותר טוב 97. ניצול נכון של המשאבים. איזו שאלה. ניצול נכון של המשאבים. ולכן, אצלנו היחס, תלק חוב, היה כל כך מזהיר, כן? ואצלהם חצי פשיטת רגל. אתה יודע, הם, אצלהם, הם 30% מהתקציב, 35% מהתקציב, זה לשלם ריבית וקרן על החובות. כן. אתה מבין? ולכן זה פוגע באפשרות דווקא לתת שירותים. וכי יוצא באלה. עזוב, תשמע, לא יכול להיות דבר כזה שכל בעלי העסקים רוצים לקבל מענקים, ולא רוצים לקחת הלוואות בתנאים הטובים ביותר שאפשרי. אז אני אומר משהו כזה, הסיוע הכי גדול שיכול להיות, זה שחרור של הסגר, מה שיותר מהר, בדברים שתלויים בנו. זה נכון. זה הדבר הכי חשוב, לא לעשות רגולציות יתר. אבל רגע, על פי מצב העקומה. כן, בקומות אפשר לספק. על פי מצב העקומה. כי הנה אנחנו שומעים, דרום קוריאה, סין, מתחילות הצהרות מחדש, לאט לאט. למה? יותר מדי מהר שחררו את האנשים, אפילו שהם שיתחו לחלוטין את העקומה. אין ספק שזה גם יקרה פה. ככל שאתה פותח, זה יעלה קצת. בסדר, קצת לא נורא. זה ברור, השאלה לאיזו רמה. קצת לא נורא. עכשיו אני רוצה להגיד עוד דבר. הספסוף באולפנים, המחבל או תקשורתי, זועק כל הזמן, התוכנית עכשיו, כל אחד, אפסים לא עשו כלום בחיים שלהם חוץ מלנבוח באולפנים. שום דבר לא עשו בחיים שלהם. אין להם ידע והבנה בשום שטח בחיים. כלום, כן? מוצאים כל הזמן פגמים בכל דבר שעושים ללא יוצא מן הכלל, כן? זה לא הולך ככה. אתה מסתכל על השורה התחתונה. מדינת ישראל מנהלת את המשבר הכי טוב בעולם. למה? יש לנו מתנה, קוראים לה בנימין נתניהו. טוב, לפני שנגיע למתנה ולכל הדברים מסביב, רק קצת תגובות ולפני ההפסקה, וגם מחמיאים לך על הניבה ועל החליפה וכו', סימון הרועס, יש גם קשישים עם פנסיה של 3,000 שקל ולא מקבלים אגורה שחוקה. נתן כותב, על מה אתם מדברים? החברה שאני בא עובד, מעסיקה עובדים בארצות הברית, אין להם דמי אבטלה, אין חלט, אנשים לא יודעים על מה הם מדברים, עד כאן מספר הפנים. עכשיו תגובה אחת מהוואטסאפ, מה נשמע, מה קורה. מאיר קרסנטי כותב, בחיית בועז, כמה מיליארדים בשחור יש במדינה, הבלטות והמזרנים של הרבה עצמאים עמוסות, אבל לבכות, יש מסכנים, הרבה מהם מומחים, אם לא היה קורונה, אחוז גבוה מהם היה בחול וכדומה. אדון מאיר קרסנטי היקר, שומר שהולך לעבוד בהבטחה בשביל 4,000 שקל, אין לו לא מזרן ולא בלטות ולא כסף מתחת לבלטות. הוא דיבר על עצמאים, הוא לא דיבר כן, על לא, שומר. אבל, גם, אבל אני דיברתי גם על השומר, אני דיברתי בסדר, על כולם. אז אנחנו, אני... כולם אני... ביחד. עכשיו צריך לזכור, במשפט אחרון לפני שנצא להפסקה, כשחנות פלאפל סוגרת, כי הוא לא יכול, בהוראות אסור לו לפתוח, ושפטל, אם בא לחוואני או אתה לאכול פלאפל, אנחנו ניסע עם הרכב קצת יותר רחוק, נכון? לחפש את הפלאפל, אולי גם יותר יקר. כשאותו עצמאי סוגר, גם אנחנו מפסידים יותר. זה גלגל. זה כולם ביחד. צריך להסתכל על הכל. זה הכל נכון. אנחנו נצא רגע להפסקה קלה, ומיד, מיד נשוב. האולפן הפתוח, חזרנו גם לשאלות, בעיקר לשאלות שלכם מהבית, מזכירים לי כאן את ההפגנה של השמאל, לפיד, כמה מאות מפגינים, כוכב הערב, איימן עודה, כוכב הערב, כן. החבר של ליברמן, של יעלון, הוא גם חבר של גן, צריך לומר, כן, של כל אלה, כן. את תשומת ליבי משך דווקא הנתניהו פוביומט, האלארדניק מרבית הקריירה העיתונאית שלו, אדון דן מרגלית.
דן מרגלית אומר שאנחנו עכשיו נמצאים, זה כמו מזכיר את האלוף גולן, אנחנו נמצאים עכשיו בתקופה שהאווירה בה אפשרה את ההשתלטות של הפשיסט מוסוליני על איטליה. ככה הוא סיכם את המצב שלנו. תראה, האפס הפרשני הזה, זה שהיה בכל נפשו ובכל מאודו האל ארדניקית בעד פשע אוסלו. זה שהתלהב התלהבות אדירה מהגירוש של כמעט רבבת יהודים מהבתים שלהם, וכשבמשאל בליכוד הצביעו נגד התוכנית הזאת ששרון התחייב, אם יצביעו נגד הוא מסתלק ממנה, אז איים עלינו אדון דן מרגלית, הנתניהו פוביומט האל ארדניק, הוא איים עלינו בזה של סוג של מרד אזרחי שלא ירצו ללכת לצבא. לא ישלחו, האימהות לא ישלחו לצבא את הבנים שלהם, כן? האיש הזה, אתה יודע, אני מסתכל. כל יום הוא כותב מאמר באחד מאתרי המרשתת, רק נושא אחד. נגד נתניהו. שום דבר אחר לא, רק נתניהו מעסיק את הראש שלו, נתניהו פוביומט. הבל, אז הוא כמובן שם בהפגנה הזו. עכשיו, איך הוא קורא לעצמו? בני אור. זה בדיוק כמו כנופיית החזירים האדומים שהשתלטה על חוות החיות של אורוול. הבני אור, בני חושך קראו לעצמם בני אור, ולהפך. וזה בדיוק דן מרגלית, הוא בני אור. לא, במילים אחרות, 70% מהעם היהודי, זה חושך. זאת אומרת, נתניהו נמצא כפסע להשתלט על המדינה, כמו שמוסוליני השתלט על איטליה? איזה הבל, איזה טמטום, איזה דמגוגיה נמוכה, מרושעת, נתניהו פוביומטית. אני אגיד לך בפעם האלף, אם היה פשיזם, אם היה ארדואן, אם היה מוסוליני, כל אלה שצועקים על כך ברמקולים, בחיקרות, היו מתחבים בבית ולא היו מפסידים, היו מקריבים דקה מחירותם ואגורה מכספם על מנת להילחם בפשיסט. כי לוחמי חירות הם לא, זה משעשע אותי. צד שני, ההפגנה הזאת מוצאת חן בעיניי. אני אוהב שמפגינים, שומרים על הסדר, דמוקרטיה, שישכחו גם שהם קוראים לבנימין נתניהו מוסוליני, אז בנימין נתניהו הוא ראש הממשלה, שברור, הרי הכל בדברו, נכון? שגרם לכך שההפגנות תוחרגנה, שיהיה מותר להפגין. נכון, יכל ככה לסגור אותם. הוא מרשה לכם להפגין נגדו. עזוב, מה מרשה? גם בית המשפט העליון היה מאשר, הכל בסדר, אבל הוא מרשה מלכתחילה. ואתם קוראים לו מוסוליני. אני לא בטוח מה שאתה אומר, לגבי בית המשפט העליון. בנושא הבריאותי, אני לא חושב שהם היו מאשרים דווקא הפגנות. לא בטוח שהם היו. לא היו מתערבים על הנושא הבריאותי. בקיצור, נגד מוסוליני אי אפשר היה להפגין, לא בחסות בית המשפט העליון, ולא בחסות, ולא בקורונה, ולא לא בקורונה. זה הכל. מוסוליני. טוב, אומר אדון לפיד, אומר היום, הוא עדיין רלוונטי מבחינתו. אל קאודי יום. כן, הוא אומר, גנץ פירק את כחול לבן ורימה אותנו. כן. זה הוא תראה, מי ש... זה לא גנץ פירק. נתניהו. אל קאודי יום, שהוא באמת מנהל את הכנופיה שלו, כמו שפרנקו היה מנהל את הפלנגות שלו, ואפילו ביתר תוקף, ביתר דיקטטורה, האדון לפיד הזה... הוא יטיף לנו באיזשהו עניין על מה הוא מדבר, פירק ובגד וכו' וכו'. הוא רימה במצח, הוא גנף בחירות. הוא גנף בחירות. הוא אמר שלעולם הוא לא יישב עם היזבק. לעולם, נכון. בשום תנאי, אף נכון. פעם. לא רק זה, אחרי הבחירות... הוא גם אמר שהוא גם לא יישב עם ביבי, ביבי הבחירות, אבל, זה הכל, מה אתה רוצה? אחרי הבחירות של תשע"ג, כן. מה התגובה הראשונה שלו הייתה? כן. אני לא הולך עם הזואביס. עם הזואביס, כן. עם הזואביס. כן. ועל סמך העניין הזה שהוא לא הולך עם הזואביס, כן? הוא היה לו כאילו אשראי לרמות את הציבור ולגנוב את הבחירות ולהגיד, אני שאמרתי שאני לא אלך עם הזואביס כבר לפני 7 שנים, אני אלך עם היורשת של היזבק היום? הוא יטיף לנו מוסר על בגד, שמגד, מי שרימה במצח נחושה ובזויה את הציבור, זה יעלון, זה גנץ, בניצ'קה, חוטצ'קה,
זה אשכנזי, ובראש ובראשונה זה לפיד. כן, טוב, לפני שנמשיך עם זה, רק הודעה של משרד הבריאות. או? כן, לא, היא לא נוגעת אליך אישית, כן. בקרבתך צד אחד. כך, לאחר שיחה של שר הבריאות יעקב ליצמן, שר הפנים, הרי דרי, מנכ״ל משרד טוב, עזבות כל הזה, ולאור נתונים ראשוניים מעודדים בערים בני ברק וירושלים, עם סימנים ואינדיקציות חיוביים, אינדיקציות גם במשרד הבריאות, אתה רואה? כן. בנוסף, התחייבותם של ראשי הערים בני ברק וירושלים להוציא את החולים מהעיר לבתי מלון, לפחות מחצית מהחולים הנותרים בעיר עד לסוף השבוע, הוחלט לקיים מתווה מקל על הערים, על מנת להקל על הסגר שיסתיים הלילה בחצות. ברוך פודש שבועים. ומחר גם ב-10 בבוקר דיון. ברוך פודש שבועים ומתיר אסורים, שחררנו את קריית קודש, גם ירושלים וגם בני ברק. יופי, טוב מאוד. אני שמח שיקלו עליהם. יש ירידה, רואים את הירידה. הירידה היא לא רק שם, גם צריך לומר, הירידה היא כללית, היא לא רק... תראה, יש לנו היום. שמעת שרינה מצליח תקפה את האוכלוסייה הערבית על זה שהתרבו שם מקרי ההידבקויות בקורונה בזמן האחרון? תראה, בשבילי רינה כישלון היא קודם כל הסרסור תעמולה של יזבק. לא, לא התכוונתי עד כך לחמם וזה, יורם. דקה אחרי הבחירות האחרונות, היא התחילה בכל הכוח לדחוף בשידורי תעמולה שלה לממשלת יזבק. כן. למעשה יודנרט. כן. טוב, איימן עודה אומר ככה לבמה, אני לא מסכים חלק עודה, מהדברים. עודה. עודה, אבל לא תתכבד. בסדר, כן. יאללה, לא, כן. תכבד. הוא מכבד אותי? כן. הוא מכבד אותי? כל הזמן קורא לדו-קיום. הוא מכבד אותי? דו-קיום? הוא לא מכבד את הים היהודי בכלל. לחיסול ההגמוניה הציונית. תכבד, לא מכבד. לחיסול ההגמוניה הציונית. מה אתה רוצה? חיסול ההגמוניה הציונית פירושו של דבר שאושוויץ ייזכר כקייטנה. זה המשמעות. טוב, מה המשטרה מוציאה להפגנה של... רגע, מה איימן עודה אמר אבל? רגע, רגע, אני רק רוצה, משטרה מוציאה משהו על ההפגנה, עוד מעט אנחנו נסתכל. זה בטח משהו טוב, זה לא משהו רע. מה איימן עודה אמר? זה עוד גיזוק. כן, אז עוד גיזוק, אתה אומר, אני לא מסכים עם חלק מהדברים שנאמרו, פה, על הבמה, על הבמה הערב של ההפגנה הזאת, אני צריך לראות את העיקר, רק מאבק יהודי וערבי ינצח, המאבק היום לנצח את בנימין נתניהו ואת דרכו של בנימין נתניהו. כך אומר איימן עודה, במילים אחרות, להעיף את רוב העם מפה. ומי השותפים שלו? יעלון, לפיד. וליברמן. לא לשכוח. הוא בראש, הפודל האחרון, והכי צייטן והכי נאמן, זה כמובן אדון ליברמן. שים לב, אדון ליברמן, כל עוד היו לו אשליות, שתקום ממשלה בתמיכתו ובתמיכת יזבק, הוא שתק לגמרי. איך שזה התפוצץ, הוא הגיש הצעת חוק לספח את בקעת הירדן וההתיישבות. כשהיה מדובר על ממשלת יזבק, הוא לא העיז להציע את זה. למה? בתור פודל שלה, הוא יודע שהיא לא רוצה את זה. איך הוא יציע את זה? טוב, אני מעביר לכם חבר'ה בקונטרול איזה סרטון שאני רוצה ש... תעלו לנו כאן, זה פשוט... חדר הפיקוח, למה כן, בקונטרול? אבל בוא, כי, אז... לא, כי אם אני, אגיד, אם אני אגיד חדר הפיקוח, אז הם לא יבינו שאני מדבר אליהם. הם יבינו, טוב, הם יבינו. חברים, תסתכלו, אני אסביר להם. אני חייב לספר לכם משהו, זה אצל מוטי, תעלו את הסרטון. תשמעו, משטרת ישראל מוציאה עכשיו הודעה כזאת, דוברות המשטרה, הסתיימה המחאה שהתקיימה ערב בכיכר רבין בתל אביב, מצורף סרטון לשימושכם. וואלק, משטרת ישראל, אני לא זוכר שעשיתם סרטון מכיכר גורן בפתח תקווה. היא מדבררת. כן, אותה. מדבררת ההפגנה. עכשיו, למה אני כבר אומר את זה? לא, הסתכלתי, בזמן שדיברת... אולי הם רוצים להראות שם דוק שקל. הסתכלתי על הסרטון. כן. הם מראים קצת שוטרים, אבל הם מראים את ההפגנה, את הזה. משטרת ישראל בהודעות האלה שותפה לשמאל, נקודה. ותפסיקו למכור לנו לוקשים כל שבוע. אנחנו אוהבים אתכם, עושים, אוהבים את העבודה שלכם, אבל אתם, עוד מעט, חכה, ייקח כמה שניות. בפיקוח. אבל אתם, אי אפשר איתו. אתם פועלים עם השמאל באופן קבוע. בשבוע שעבר ההפגנה שלהם, שהייתה נגד ההנחיות, הייתם צריכים לחלק שם מים דוחות על העבירות האלה של אחד שהתקרב לשני. אחד לא נתתם, אפס. איך אמרתם לי דוברות המשטרה? שאלתי אתכם. אפס דוחות, אין כלום, שום דבר. גורנישט, כמו שאומר שפטל ביידיש, נכון? גורנישט, כלום. לגמרי. גורנישט, מיט גורנישט. גורנישט, מיט גורנישט. כלום ו... וכלום. וכלום. אין כלום. והערב הם מוציאים סרטון, כדי שמי שבמקרה לא ראה את ההפגנונת הקטנה הזאת של כמה מאות אנשים,
יראה אותה עכשיו. הבנתם? כך עובדת משטרת ישראל. אל תמכרו לנו לוקשים שזה בשביל להראות שעבדתם, והנה, הנה הסרטון, תורידו רק את הזה עם סאונד, שימו לנו. כך משטרת ישראל, הסרטון, כן. גבירותיי ורבותיי, סימנו לכם איקסים על הרצפה, בבקשה תעמדו עליהם. בבקשה, תקשיבו להנחיות ולסדרנים. איזה אומר שטערה, שומעים אתכם, אתם יכולים לדבר. סימנו להם איקסים. עזרו להם. סימנו להם, אני לא רוצה לחמם אותך, אבל סימנו להם איקסים על הרצפה. תגיד לי, מה השלב הבא? יביאו אותם בהסעות ויתנו להם דגלים? תראה, תראה. לא, לא. תראה, משטרת ישראל. היא דואגת לתעד את הסרטון ולהוציא הודעה לתקשורת. אנחנו מבקשים מכולם להקפיד על הנחיות משרד הבריאות, לשמור על טווחים של 2 מטר ולהניח מסכות למען בריאותכם. תודה. ואנחנו מבקשים מכם לתת דוחות. נו דוחות. לא, זה גם יש... תראה, תראה, אתה מבין, קורונה. קורונה. איי, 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 איי. לא, בואו אתה רואה שהם שומרים על מרחק, בואו. למה משטרת ישראל צריכה להראות את התמונות האלה? תסבירו לי. עזוב, תסגרו את זה, חבר'ה. עזוב את התמונות, זה ארוך, זה ארוך. ברור שזה ארוך. זה ארוך, שנייה. זה ארוך. לראות שהכל בסדר. זה ארוך כמו קליפ פרסומת. זה בדיוק מה שאמרתי. מבחינת המוזיקה, מבחינת זוויות הצילום, מבחינת הכל. ורגוע, לא רואים את הדיבורים על זה. לא, כן. משטרת ישראל, לא יאמן, לא יאמן. אתם יכולים לראות את זה בלי סאונד בינתיים. המוזיקה היא לא שלנו, אל תתבלבלו, היא של משטרת ישראל. בעניינים כאלה, המשטרה היא תף פי של הפרקליטות. תחת פיקוד הפרקליטות, לחלוטין, לחלוטין. גם בסיפור הזה, האיש הרע זה לא המשטרה, זה הפרקליטות. טוב, חברים, אנחנו נצא להפסקה קלה. נירגע טיפה או לא? בואו נראה, מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו לבקשתכם, הכנו את הסרטון הזה מאיפטין רגע לפני שתשימו אותו, רק ספר לכם למי שאולי פספס, צרורות של יריות, כלי נשק שונים, יש שם ממש צבא שלם בתוך המקום המטורף הזה, אני חייב לומר את זה כך, איך אמר לי פעם קצין במשטרת זבולון, אנחנו פשוט חוששים להיכנס לשם, כך אמרו לי פעם במשטרת זבולון, עד לא מזמן, וצריך להסתכל על הדברים האלה, מה שהולך שם, במהלך 48 שעות, כל השבת, במהלך כל השבת, כולל עד אתמול בלילה, עד מאוחר בלילה, אתמול באזור 1 בלילה, מסוק משטרתי עולה מעל איפטין, אגב, עם ציין לייזר לתוך הבתים, שוטרים שם ססרקו עם ניידות, חבל לכם על הזמן מה שהלך שם, בואו תשמעו רק קטע קטן, מאיך נשמעה איפטין אתמול בלילה, כך. מה זה? ככה, ככה ראינו. זה נראה כמו מקלע 05. טוב, חברים, אתם אולי תשמעו את הקטע מההתחלה, כי זה לא הקטע שזה, אפשר לשמוע את זה ברקע. מה שמענו? אבל... שמענו מספיק, שמענו... כן, אבל זה, יש סרטונים, זה לא... חילופי יריות אחד... בתת מקלע, שוטרים נכנסו או לא? שוטרים... נכנסו אחרי שכבר היו פצועים שם ובלגן. זה מתרחש באיפטין. מי שלא מבין איפה זה איפטין, מרחק יריקה מצומת יגור, 5 דקות מקריית אתא, משקיפים אל רכסים, גם לא מעט גנבות משם... גונבים מאיפטין, נכנסים לרפסים. אבל הנפגעים באירוע הזה היו ערבים גם. זה לא משנה, אבל איך הטירוף של הנשק הזה, מה קורה לנו?
למה לא נכנסים פעם אחת לכפר הזה במשך שנים? עוצר. אוגרים שם הנשק, עוצר. עוצר. בדיוק, עד שכל הנשק לא מונח פה, אף אחד לא יוצא. לא, לא, לא צריך. והולכים בסדר, סריקות. עוברים כל בית, מבית לבית. על פי איזה צו? מה? על פי איזה צו, מבית לבית? סכנה לציבור, מה זאת אומרת? מחזיקים נשק. באמת, יורם יגיד לך, מחזיקים נשק. אתה לא יכול לתת צו חיפוש לכל בית בצורה גורפת. זה לא שלטון צבאי, זה בתחומי מדינת ישראל. צריך לפעול, ודרך אגב, הערבים עצמם, ואני לא עכשיו מסתכל עליהם כפרי האציל. זאת אומרת, ביצער מותר מבית לבית, אבל אצל ערבים אסור. אני אומר גם באשמתם, גם באשמתם, ולא רק באשמתם, אבל עדיין, תושבי איפטין הנורמטיביים הלא עבריינים, הם חלק מהקורבן של המצב הזה. ברור. נכון? לא כולם שם עבריינים. והמדינה, והמדינה צריכה להתכנס. יש שם צבא שלם, זה מטורף. אבל זה כפר בדואי שחלק גדול מבניו שלו. אבל מעבר לזה, זה גם, כמו שאמרת, הטרור המושתק. אף אחד לא יודע כלום, לא מספרים כלום. איפה ארדן שואל אותי, שלמה, מה אתם רוצים שאני אגיד לכם? מה אתם רוצים שאני אגיד לכם? לא יודע, לא מקבל את זה שערבים מחזיקים בכמות נשק כזאת, שלא נדע אם יום אחד ירצו לעלות עלינו, מה יקרה מתוך כל הכפרים האלה. לא, לא, זה פילי. טוב, יורם וקנין, חברך משוודיה, כותב, אם גנץ רוצה לעלות חוקים נגד נתניהו וחשוב וחושב שהוא לא ראוי, מדוע הוא יושב איתו למסע ומתן? כי זה גנץ. תראה, ציבורית, זה הרי שיא הגיחוך. ושיא ההפקרות מבחינת ציבורית, וזה באמת מתאים לאפס פוליטי מוחלט, כמו בניצ'קה, חוטצ'קה, סבצ'קה, יזבקה. כן, הפודל של יזבק ברוסית. סבצ'קה, יפה. סבצ'קה, יזבקה. סבצ'קה. כן? אז לא זה מתאים, אבל באמת, זה אי אפשר פוליטית לרדת נמוך יותר. אתה מנהל מסע ומתן להיכנס לממשלה תחת נתניהו, ואם אתה לא מקבל את מה שאתה רוצה, אתה הולך לחוקק חוק שנתניהו לא יכול לכהן כראש ממשלה. הרי זה טירוף מוחלט. ולמה? כי יש נגדו כתב אישום. מה, אתה לא יודע את זה היום? אתה רק תגלה את זה מחר? טוב, אלכס כותב לנו, שואל, אני לא מבין, כן. אם פותרים כבר את משבר הקורונה, ובכל העולם אנחנו לקראת יציאה, נכון? אז למה צריך ממשלת חירום? אני כתבתי ציוץ כזה לא מזמן. אתה קולע לדעת גדולים. יפה, יפה. יש לי פה מישהו בשם שלו, ליאור שמאי. ליאור שמאי, כן. ממשלת חירום. אתה מכיר? הוא נדמה לי שהוא חבר שלי בפייסבוק, ואני אגלה פה סוד. גם לי, בשקט, קוראים ליאור שמאי. אני שמי השני הוא ליאור. אופה. אבל כשמתקשרים לבקש את ארי ליאור שמאי, אני אומר תמיד שהוא איננו, כי זה יכול להיות או מס הכנסה או איזה בנק. טוב, כן, אז אלכס שואל אותנו מה קורה עם האוזר והנדל, האם יש סיכוי שיצטרפו בסופו של דבר? שמע, זה סיפור מעניין. מה רוצה ליאור שמאי אבל? אני חוזר ואומר, הם יצטרפו בחפץ לב לממשלה, אם בניצ'קה, חוטצ'קה. יצטרף לממשלה. אם הוא לא יצטרף לממשלה, הם לא ייתנו לנתניהו את ה-61. נקודה. עכשיו אני רוצה לשאול... זה לא הולך לקרות. אני רוצה לשאול אותך שאלה, שמשהו באמת לא מובן לי. הרי, קודם כל בוא נספר לאנשים, למי שלא יודע, האוזר פתח לאחרונה קבוצת וואטסאפ, מה נשמע כמו שאתה קורא לזה, כמה קבוצות, שרשור כזה, או קבוצה אחת, קבוצה שתיים, יש כמה קבוצות. בעיקר החברים שם זה פעיל הליכוד, יש לי את הרשימה. בעיקר החברים פעיל הליכוד. הבן אדם... הוא פתח את הקבוצות? כן, הוא... האוזר מעדכן. זה הקבוצה, זה בדיוק. הכותרת. והאיש פשוט רוקד על שתי חתונות. אני מצד אחד דופק את הליכוד ואת המצביעים שלהם, מצד שני אני מלטף אותם, אני איתם. שם אגב הוא לא מתייחס בכלל לעניין הזה של מה הוא יעשה. ואני באמת, לאור מה שאתה אומר, רוצה לשאול שאלה, אני באמת לא מצליח להבין. הרי האוזר והנדל אומרים פעם אחר פעם אנחנו בעד ממשלת אחדות. נכון. תחת נתניהו. נכון. יפה. אם אתם מסכימים לשבת תחת נתניהו, מה הבעיה להיכנס עכשיו? תשבו איתו תחת נתניהו, ותקראו מבפנים לאחרים להצטרף. מה הבעיה? משום שהם חוזרים ואומרים, והם פועלים בהתאם, שהם לא ייתנו יד להקמת ממשלה צרה. אך ורק להקמת ממשלת אחדות, במרכאות אחדות כמובן, כן? ולכן הם לא ייכנסו לממשלה שניהם בלבד, וזה כמו דרך אגב פרץ. פרץ מוכן לסחול לתוך הממשלה. לא על ארבע, אלא כל כך נמוך על ארבע שעוד שני עברים ייגעו ברצפה, כן? אבל זה רק אם גנץ נכנס, לא בלעדיו. פרץ בחיים לא ייתן לנתניהו את ה-61. אותו דבר, אבל אותו דבר בדיוק,
הנדל והאוזר. הם לא ייתנו לנתניהו את ה-61. אני אומר את זה בצער רב, אני נורא הייתי רוצה שזה יקרה, אבל יש לי תכונה מאוד מגונה. אני מצליח, לפחות ברוב הפעמים, להבדיל בין המצוי לבין הרצוי. זה רצוי, אבל זה לא מצוי, וגם לא יהיה מצוי. טוב, מעניין, האוזר והנדל, מה אתה אומר, יהיה רצוי ומצוי? אני יודע שאתה עושה בהכנות. לא, אני כבר מת, אני מת לטרור המושתק. כבר נגיע לטרור המושתק. קודם כל, בוריס הפליצ'וק, פעיל הליכוד שהיה כאן בשבוע שעבר, כותב לי, בועז, תודיע בבקשה, שמחר מתקיימת הפגנת ימין מול בגץ בשעה 11 בבוקר, כמובן באישור משטרה עם הקפדה על הכללים, צפויים להגיע הרבה אנשים. בוריס יקר, קודם כל הודעתי. דבר שני, אני מציע לך להתקשר למשטרת ירושלים, אם אין לך, אני אתן לך את הטלפון של הדוברות. שיכינו סרטון. שיבואו לעשות איקסים. לסמן לכם, איכן לעמוד. ויחידת ההסרטה של המשטרה, ברור. סרטון, מה זה? סרטון תדמית. אנחנו מבקשים מחר במשטרת ישראל לצלם את ההפגנה. תראו בבוקר, לא מאוחר, 11 בבוקר, בירושלים, תקפצו, תעשו סרטון. אם אין לכם ציוד להסריט, תקפצו אלינו כאן, ביפו 206 בירושלים, ערוץ 20, ניתן לכם מצלמה. אם חסר לכם ציוד, אולי הוא תקוע בירושלים בהפגנות השמאל. ניתן לכם, תצלמו. מה הבעיה? משטרת ישראל, אנחנו מחכים מחר לפרסום ההפגנה הזו. אם הייתי יודע על ההפגנה, הייתי לוקח מלון, נשאר פה. טוב, אני יכול לטרור המושתק. טוב, הנה, פעם הבאה, חברים, תעדכנו את הרי שמה בהפגנות, אחרת הוא היה נשאר פה, כן. טרור המושתק, רגע, אנחנו צריכים להכין את הפיקוח. כן. הפיקוח הטכני. כן. הפיקוח הטכני, הטרור המושתק בארצנו. אלו מילים כתורבנות. וזה סמל, טוב סוף חזרנו לטרור המושתק, סימן שאנחנו חוזרים לאט לאט לנתיב. נוטה להסכים איתך. אם כן, הטרור המושתק ביממה האחרונה, נזק לרכב בפיגוע אבנים בדרך שבין תפוח לאריאל, נזק לאוטובוס בפיגוע אבנים שביצעו ערבים בדרך שבין דותן לחרמש. ערבים השליחו אבנים לעבר כביש 443 מכיוון חירבת אל מצבח. נזק לרכב בפיגוע אבנים ובקבוק תברה בצומת אזון שבכביש 65. אבנים הושלחו לעבר ניידת משטרה באיפטין, סמוך לרחסים, סמוך לכפר חסידים. לפחות 12 פיגועים בוצעו ביממה האחרונה. המידע בסיוע הצלה יוש וחדשות 0404, האתר אהוב עליי, במרשתת. תודה. אתה יודע מה אני אוהב אצל ארי? ערבים. אני לא אומר את זה עכשיו בגלל שאמרת האתר אהוב עליי. כן. תן לו שמות שהוא לא שמע עליהם בחיים, הוא מכיר אותם בדיוק. זה אין שום בעיה. לא, מצבח הזה, מאיפה ידעת? שום בעיה, אני קורא מהר, תמיד קראתי מהר. זה לא אומר שאתה קורא נכון. זה בסדר. אבל קראת נכון. קראתי בסדר. יפה, אני אומר לך שגם אלה שגרים שם לא קוראים נכון. ברור, נו, מה זאת אומרת, אל מצבח? זה אחד המקומות האהובים עליי. אגב, יש שופטת אחת בישראל, אני לא זוכר את שמה, שהיא לא נוסעת לירושלים דרך 443. טוב, זה לא בשטח שלנו. שופטת אמיצה. מה, שופטת בית משפט עליון? כן. כנראה דפנה ברק ארז. לא יודע מי, אני לא זוכר, אמרו לי פעם את השם, אז אני צריך לבדוק את זה, אבל זה מעניין. אז אני רוצה להגיד משהו. לא, אז אני רוצה להגיד משהו לשופטת. כביש 1, 800 מטר ממנו, עוברים מעבר לקו הירוק. שם דרך אגב אפשר לנסוע 180, כי אין ניידות משטרה, אין מכונות. רגע, גם כביש 1, בדיוק בלטרון. שם 800 מטר, זה מה שאני אומר. בדיוק, זה בשטח האויב. מובלעת, את זה לא נחזיר בחיים, זה אחרי 67, קיצר. רגע, אז פתרנו את הבעיה של בתי המשפט. אז שלא תגיע. בוא נפרסם את זה. בדיוק, שלא תגיע. היא יודעת את זה. ברור שהיא יודעת. 443, נוח להגיד. לא, א', זה יפה, זה מאוד מוסרי, אבל אם זאת, אכן, כבוד השופטת דפנה ברק ארז, פרופסור... אני לא יודע מי. שאני מאוד מאוד מעריך, אז גם שלא תלמד באוניברסיטת תל אביב, שחמוניס. זה כבר משהו ישן דרך אגב, זה כבר לפני שנים, כבר שנים היא דיברה על זה. אבל זה... כן. זה שטח שסופח ב-49. זה מותר. אז זה לא כיבוש? זה מותר, זה לא כיבוש. אבל לא פיצינו אותם אפילו. זה לא כיבוש. לעומת זאת... לטרון, 443, זה כיבוש ברברי, פשיסטי, וכיוצא בהם. נותר לנו זמן, ויקטור שרביט שואל כך, מה מטרת נציג הפרקליטות בשיחות בנתניהו לגנץ? האם הוא מייצג את בגץ? מה, מי מור? לא, אני לא חושב ש... לא, יש שם... הסכמים קואליציוניים. לא, יש שם מישהו שפרח לי בשנייה הזאת את השם שלו, שהיה בכיר מאוד בפרקליטות. חובש כיפה, אויב מר של ההתיישבות ביהודה ושומרון, ובמיוחד בחברון, והוא מייעץ לבין השכחות עצ'קה במסע ומתן. אבל הוא כיום, כבר לא בפרקליטות. כן, אבל אתה בדיעבד לומד מזה שהוא מייעץ לבין השכחות עצ'קה, הפודל של יזבק, אתה לומד על סיבת מעלליו כשהיה בפרקליטות.
טוב, יוכבד שואלת, דיברנו על זה כבר, או שדיברנו על זה אתמול ב-04-04, אני ואתה, אם בבחירות רביעיות יגזרו על עם ישראל, אני לא רואה בזה גזרה, אני רואה בזה משהו טוב, האמת שגזרה זה גם משהו טוב, לפי מה שכתוב, נכון? גזור עלינו, יש גם דברים טובים, צריך לומר, זה קצת מוזר, אבל אם יהיו הבחירות בבחירות נוספות, האם המועד חייב להיות כפי הקבוע בחוק, או שאפשר יהיה להזיז את זה בגלל הנושא אחר? המועד חייב להיות הכי מאוחר 28 ביולי למניין האקום הערלים. כן, מישהו כתב לי, קוראים לו עורך דין ליכט. נכון. ליכט. כן. ליכט, נכון, ראובן מרדכי הירושלמי. נכון, ליכט. יש יקר, כן. נכון, נכון, בדיוק. אז ליכט היה... התקבלת מרדכי. היה משנה... ליועץ המשפטי או לפרקליט, משנה, אחד המשנים של היועץ המשפטי או, או של פרקליט המדינה, והוא למשל מנע במשך שנים את שחרור השוק השדוד בחברון, שדוד על ידי ערבים, חזרה לידיים יהודיות. מנע את זה, כתב חוות דעת, הכל, רק שלא יהיה. טוב. רק שלא יחזור רכוש יהודי לידיים יהודיות. איך אומרים עד כאן האולפן הפתוח? ביס היר, לא? לא, האולפן הפתוח, למדנו את זה. ארוך. לא, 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 לא. סטודיו, סטודיו. אויס גמחטר סטודיו. אויס גמחטר סטודיו. די אויס גמחטר סטודיו. עד כאן אויס גמחטר סטודיו, משהו כזה. אויס גמחטר סטודיו. ביס דן, ביס היר, כן, הכל בסדר. זה נשמע כמו בן ביסי, ביבי. אנחנו נלמד אותך, אל תדאג. נגדר אותך. עד כאן, חברים. תודה רבה לכם. מחר לא, מחר. אתם יודעים, יום השואה, אנחנו נהיה ביום שלישי שוב. עם תוכנית מפתיעה, מבטיח לכם, שלישי כדאי יהיה לעקוב. עודין שפטל, תודה רבה. עודין שמאי, תודה רבה, איזה כיף להגיד לכם. ותודה לך ולצופנו הרבים והמתרבים. כמו תמיד. תודה רבה לכולם, המשך צפייה מהנה. לילה טוב.